בימים כתיקונם, רחבת הכותל המערבי מלאה בעשרות אלפי מתפללים. אבל בימים האלה יש פה מאות, אולי אלפים בודדים. אבל הלב של כולנו כאן, כולנו, עינינו נשואות אל המקום הזה. אל המקום שאמר יעקב אבינו, אין זה כי אם בית אלוקים וזה שער השמיים. עכשיו אנחנו מתפללים כל אחד ממקומו הוא, אל המקום הזה, אל אבני הכותל, אל שער השמיים. ומבקשים מבורא עולם שישמור על חיילי צבא ההגנה לישראל, שישמור על היושבים בדרום, על היושבים במרכז ועל כל היושבים בציון. שהנה לא ינום ולא ישן שומר ישראל, וננצח את אויבינו. נראה להם שעם ישראל חי, מאוחד, מלוכד, מאמין בנצח ישראל, מאמין בבורא עולם. עם האמונה החזקה הזאת, אכן וראו כל עמי הארץ כי שם השם נקרא עליך ויראו ממך. נתפלל על השבועים, על הנהדרים, שהשם ישיב אותם בריאים ושלמים לבתיהם. אחינו כל בית ישראל, נתונים בצרה ובשביה, העומדים בין בים ובין ביבשה, המקום ירחם עליהם ויוציאם מצרה לרווחה ומאפילה לאורה ומשעבוד לגאולה. אשתה בעגלה בזמן קריב ונאמר אמן.